Whoa. My wire's pulling again. Damage zero. רנדום אייטם, טוב בוא ניקח 75 זה לא הרבה. יש דברים למעלה, אנחנו נחכה אל תוציא אותנו. יש פה רובלייט. כמה אייטם יש לך? 12. פחות ממה שהיה לי לפני רגע. תביא! תביא! כמה מלפונקים יש לך? אפס. וואלה. היה לי זה, אייטם שמוריד את כל המלפונקים. רגע, מה זה זה? יש פה דלת. בוא, סיוטים. רוצה סיוטים? אה, אני גם ככה נעמוך, תבין. מצב שלך לא טוב אתה. אנחנו צריכים להתחזק, לא להתחלש. מה זה הדברים האלה שיש למעלה? אי אפשר להגיע למעלה, אה? זה נעול, אוקיי. אל גדול. אסטרומט פיגורין. אני צריך ללכת לחנות, עכשיו הייתי... מה? יש לך פה חנות, מה הבעיה? לא, אבל זה חנות בלי אינטגריטי. הנה, מה האינטגריטי? יש פה. אין. לך אולי, יש לי אין. אז מה יש לך? אין לי צור אנרג'י בונס, פיקסוס. אה? פרסר, קרקטים, פיקסים... שירי רבא פאק, נפחתי למטה. למה אני ממשיך ליפול? מה הקטע? אך מה פוגע בי בכלל, אני לא יודע. הרבה דברים. לא, אני מת. מה יהיה? מה זה כל ספיין שריידר הזה? שחקתי עם זה פעם? כן. וואי וואי, מה זה עושה? מוזר, נשק כזה, לא יודע. רגע, איפה היה הפבריקטור הקודם הזה? תחזיר אותי אחורה רגע. בהמשך, לא, לא חוזר אחורה עכשיו. רגע, זה שנייה, זה 300 דמג, זה 10% דמג. אנחנו נגיע לשם, אי אפשר לברוח מזה. איזה דמג? מי דמג? על מה אתה מדבר? היה פבריקטור כזה... אוי, מה הכנסת אותי לפה? אם אני עושה דמג' בכלל עם הנשק הזה. מה מרביץ לי? מה אני חוטף? וואי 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 פאק, בונה, מה זה?
אתם הנשק הזה בכלל עושה דמג'. יורה, יורה, אני לא רואה מספרים. למה יש לנו כזה מעט חיים? היי, ירד לי המקס. יש לי מלפונקשן, קיבלתי מלפונקשן, גם אתה קיבלת? כן, זה נראה לי ממנו, לא יודע מה הקטע. כן. רגע, מה זה הנשק הזה? ביי, אני באתי להרים את זה. גם אני באתי להרים והרמתי. היה איזה חרה של נשק, הנשק הזה. לא עזרת אותי מהנשק הזה. אינטגריטית, מקסימום. איך? מה זה היא? הוא עושה לנו מלפונקשן משהו. אפשר לנקות את זה פה נראה לי, כן, הנה. פאבריקת אייטם. תיפרד מ... אני צריך לפתוח שתי קונטיינרים. תיפרד מאובלייט. שתיים אתה צריך, למה שתיים? קונטיינר אתה צריך. זה פרוטקשן, תראי, יאללה, נו. הנה, אני נפטרתי מזה. חזר לי החיים. האמת, כל הפלוס 25% חיים הזה לא תמיד עוזר, כזה עוזר. צריך את האילים לקנות, האילים תמיד מצילים. האייטמים. תמיד קונים את זה ובסוף מתים. אדרנלין סטימולייטס. איפה האייטמים משהו? כל האייטמים פה פח. נקנה את האוגמנט. טוב, אז רגע, אני הולך לקנות את האוגמנט. איפה אתה הולך כל רגע? לא היה לי מספיק קודם, עכשיו יש לי. רגע, הוא חוזר אחורה. בואו נו, כל שנה נצמד לי לתחת, אני לא יכול לראות אותו שהוא עושה איזה סמבה. בואו נעשה סיוטים, נו. סתם, עד שמיליתי חיים קצת. אז יוריד לי אותם שוב. אולי שייצא משהו שווה. חלמתי על הרבה עשן, הרבה פיח והרבה עשן. זה זבל. אייטם שנותן אדרנלין, מקסי אדרנלין. טוב, איפה החדר הזה שתמיד אנחנו נפסלים בו? אל תיכנס לשם. עקרון, אתה חייב להיכנס לשם, אתה צריך שלוש מפתחות, יש לך שלוש דלתות, אני לא יודע אם אתה אפשר ל... יש לי מפתח, אני יכול לפתוח את זה, שאלה אם זה שווה. יש פה שלוש דלתות שלא צריך, מה לא צריך? זה הנה, זה פה. זה הדלת שאנחנו תמיד נפסלים, נראה לי. נו, ואתה חייב ללכת לזה. למה? אתה לא רואה את האובייקטיב? נו. יש לך פה עוד דלת, ועוד שם היה בצד שמאל דלת. נו. פה תמצא מפתח, שם תמצא מפתח, ומה נעשה, עם שתי מפתחות. ואיפה נמצא את השלישי? טוב, הוא לא מקשיב, מי אני מדבר? יאללה, רוץ, אני אין לי חיים. שאם אני אפסל, שצריך לחזור אחרי זה כדי לעשות לי ריווייב. היי. למה אני לא מצליח לרוץ? אוי אוי, הספרינט שלי לא עבד לרגע. לא, זה מחנוע. תהרוג אותו, מה? לא, זה... איפה... מפגיזים בי, כמה טורטים מזדנים. אוי אוי, כמה טורטים יש פה. עזוב, אני לא בצ'ארג'ה. אני אמור להוריד אותם, כולם פה עם שיל. ואני עם אפס חיים. יואו, אני לא מצליח לזוז, למה לא נותן לי לרוץ לפעמים? יש פה סופת שלגים או משהו שלא נותן לי לרוץ? לא, זה הטורטים האלה. מתי הם לא נותנים לרוץ? לא הבנתי. הם יורים קרח. איזה קרח?
הכל פה קרח. אני לא רואה קרח. מקפיאים אותך. הנה, אתה רואה, גם פה נהרגנו. אני צריך לקנות תרופות. השידור המטומטם, האוגמנט הדבילי הזה לא עוזר לכלום. זה יכול להיות נחמד. אם אתה סוחב הרבה אובולייט, זה נותן בונוס weapon damage. יאללה שיהיה. אני מרגיש שאני לוקח את כל האייטמים, כי אתה מסתובב, לא יודע, מרביץ לקירות. למה אתה לא לקח את זה? מה היה שם? לא, יש רזין, אני יושב, חכה, חכה, אוקיי, אני לא רואה את הלובה, אני כבר מתייאש, אני לוקח. שמה זה, אתה הולך... כן, יש פה רזין. לקחת או שאתה רוצה לבוא לפה? לא דבר על הרזין, דיברתי על הרוח. אה? אתה מתחפש לשם בכלל. תביא. טוב, אתה מרביץ לדברים. תודה, אבל לא. הנה, הוא בסטן, עשיתי לו סטן. לא יכול לעד. תבוא אליי. לא סטן עוד רגע, הנה הוא בסטן. איי, פאק, יש לו שילד, אני אוריד לו את השילד. זה עומד. הנשק הזה לא רע בכלל, הקרביין הזה. יש לך איל? כן. תגיע עוד פעם לקרח ב... בלי חיים. ולהיפסל על החדר הראשון. ויש פה זה, תמנונים, תמנונים. וואי וואי, הרגנו את כולם, רק לאסוף את זה מהר. לא, זה בורח. זה מספיק. פי! בואי, אספתי 100 ומשהו. מה יש פה? Increase proficiency. Suffer damage when using keys. טוב. יש לכולם מפתח אחד, לא? גם אתה אוהב לקבל damage. כמה ניתרים שלי? 13 רק יש לי. טוב, אז אני אנקה. וואי, איזה נשק. אבל נשק שאתה לא אוהב. לא. כדאי. לא יודע, הקרביין הזה היה טוב, אבל 22... זה כמה, זה דמג' יאללה, נו. רגע, מה אני עושה? אני לא יכול לעשות בעצם אוברלוד, לא, לא.
זה אתה גוסס כבר. טוב, אם יהיה בלאגן תיקח חיל, אה? איפה אתה הולך? אתה רוצה את הדלת הזאתי? איזה דלת? לא משנה, אנחנו צריכים את כולם. אתה צריך שלוש מפתחות, אה? לכל דלת יש מפתח, אי אפשר, אני צריך להיכנס לכולם, אין ברירה. זה איפה שנהרגנו פעם שעברה. וואי וואי, שלא תיפול לי עכשיו. אולי תרוץ ראשון. אתה תיפול, אתה תחטוף פה בטוח. תרוץ ראשון, שאם אתה תיפול אני ארים אותך פה. הנה. יהיה מלחמה שנגיע, שמצאת שני, אז תיקח תרופה שאתה מגיע. נו, כסמות. טוב, אתה יכול להתנחם בזה לפחות ש... חדר הקודם שהבאת החיים זה גם ככה פה היית מעבד את זה. הנה, הצלחתי. טוב, מקווה שאני לא אחטוף. לא! סתם, זה אמור להפוך אותם לאובלייט, אבל זה לא פגע בכלום, חשבתי שזה יהיה יותר גדול. או, fix all malfunctions, זה טוב. אתה לא מרים את זה? הכל אתה לוקח. לא יודע, חשבתי להשאיר לך את הארטיפקט, כי אתה אוהב לקבל דמג'. טוב, תביא. גם את שני האייטמים לקחת. שדדת. שוט לאור יום. רגע, אבל מה עם המפתח? לא קיבלנו פה כלום. אולי יש פה המשך. לא טוב, כן. אוי, עשה לי קרח. וואי, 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 לא, לא, לא. קח חשמלים קצת, קח! לא! הנה, הוא פתאום מופיע מאחורה. באמת? כן. הוא החטיף לי, החטיף לי.